דוד, ניצחון ראשון אחרי שלושה הפסדים קשים, מאכזבים, איך התחושות, איך ההרגשה? כיף גדול לנצח פה מול הקהל הביתי שלנו. אנחנו באמת הפסדנו אחרי, הפסדנו שלושה משחקים, משחקים לא קלים נגד יריבות הפשוטות. זה היה חשוב לנו מאוד לנצח כי כולם רוצים לסיים את העונה כמו שצריך, עשינו עונה טובה וידוע שבעיקר זוכרים את הסוף, כולם רוצים שיהיה סוף טוב לעונה הזאת ולהבטיח את המקום השלישי. עוד לא עשינו את זה מבחינת נקודות, אבל אנחנו מתקרבים לשם, זה יעד שהצבנו לעצמנו ונסיים עונה. אפרופו מקום שלישי, עונה הבאה אירופה, עונה הבאה, מה אנחנו מכוונים? רוצים ליהנות מזה, באירופה זה כיף, זה חשיפה, והאוהדים אני בטוח ישמחו לבוא לטדי ולעשות את האווירה שהם כולם יודעים לעשות. מבחינת אירופה אתה יודע, אי אפשר לזכות בליגה האירופית, אבל אנחנו רוצים, אתה יודע, לשחק כמה שיותר טוב ולהתחיל כמו שצריך, כי השנה קצת לא הלך טוב באירופה. שבוע הבא, מכבי חיפה, סמי עופר, מגרש מאוד מאוד קשה. משחק מאוד קשה, כאילו מגרש מאוד קשה, אבל האוהדים שלנו אני בטוח שיבואו ויתמכו בנו בכלי האווירה שם מדהימה. אנחנו ניצחנו אותם בליגה שם, וסמי עופר ניצחנו אותם עוד פעמיים בליגה, כמו הניצחון הזה. ואנחנו רוצים עוד פעם, כי הם ניצחו אותנו בגביע, ובמכה שלא היה קל לנו להתאושש ממנה. תודה רבה.